טוב חברים, אנחנו לומדים רק בקודש חלק א', דף נ' א', בביאור הדיון בין הרמב״ם לרב"ד, בעיני שלושה ראשונה קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא. אמרנו שאנחנו נגיד את זה בכל הזדמנות, בזמן שאנחנו עושים את השידוך, כדי שחד ושלום לא יצא, בשביל להגיד את הדברים בצורה ברורה. הרב אלשנזון מבאר פה את הסוגיה הזאת לעומק. הוא מסביר שלא כמו שחושבים העולם, שהמחלוקת בין הרמב״ם לרב"ד היא על האם מותר להיכנס להר הבית, כמו שהעולם חושבים בפשטנות, המחלוקת שלהם היא בכלל בעניין קדושה ראשונה קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא. וההמון, הציבור, עושים את החיבור האוטומטי בהקשר הזה, כאילו מזה מסתעף דעתם ונוגע לכניסה להר הבית, ועוד יותר מזה, חמור מאוד, ההמון ורבניו, באופן מסיבות פוליטיות או מכל מיני סיבות, העלילו, המציאו שלרמב״ם אוסר על כניסה להר הבית. מאחר והרב"ד מזכיר את עניין הכניסה להר הבית, הם המציאו שלפי הרב"ם יש איסור כניסה, איסור כרת בכניסה להר הבית, וזה שקר, לא כתוב בשום מקום ברמב״ם. אלא עניין הדיון פה בהשגה הזאת בין הרמב״ם לרב"ד נוגע קודם כל ובראש ובראשונה לעניין מערכת הלכתית של שאלות של האם קדושה ראשונה קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא, ואנחנו מנסים לברר פה גם את הקשר בהקשר הזה בין הקדושה של ארץ ישראל לבין הקדושה של בית המקדש, ואנחנו מבינים שעל זה נמצא קוטב המחלוקת או קוטב הדיון בין הרמב״ם לרב"ד, ושלדברים הללו יש שורשים גם בגמרא כמובן. ובעיקר באמת הניסיון בין הרמב״ם והרב"ד זה להבין את יחסי הגומלין ומערכת הגומלין ההלכתית בין המקדש לבין שאר ארץ ישראל, בין המקדש בירושלים, בין המעמד של קדושת המקדש בירושלים לבין קדושת ארץ ישראל. וכי מאחר ויש לנו מצבים, נגיד, שקטגוריות הלכתיות מסוימות, הקדושה שלהם תלויה בקיומו של בית המקדש או לא. וזה הדבר הזה, וזה הדבר פה שמנסים לברר. נגיד, עניינים של שמיטה, עניינים של מעשר שני, כל מיני עניינים מהסוג הזה שתלויים במקדש ובירושלים. האם כשהמקדש קיים, הם נשארים במלוא קדושתם ובמלוא תוקפם או לא וכולי, ויש בגמרא מאמרים לכאן ולכאן. הרמב״ם במשנה תורה פתר את זה לפי המקורות, לפי מה שראינו גם לפי המקורות בגמרא, כאילו באמת יש דיכוטומיה, שתי קטגוריות עיקריות, אחת היא המקדש והשנייה ארץ ישראל. הוא אומר שהמקדש קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא, לעומת זאת בארץ ישראל קדשה לשתה ולא קדשה לעתיד לבוא. הוא מייחס את זה, תלוי בעולי בבל ועולי מצרים וכו', אבל הוא מייחס את זה לעניין שארץ ישראל יש בה עניין של כיבוש ועניין של חזקה, ולעומת זאת במקדש הוא מסנף את זה לענייני קדושת בית כנסת. ועל זה הרמב״ם מקשה, על עצם הלימוד הזה הרמב״ם מקשה. כלומר, על כל מערך ההלכות האלה של האופן שבו הרמב״ם לומד את הקשרים ביניהם, הוא מקשה. הבאנו את הסמך של הרמב״ם מהגמרא, וגם את הסמך של הרב"ד מהגמרא, הרב הביא פה. ועכשיו ממשיך. עכשיו, בפעם האחרונה שלמדנו, לפי הרב הירשנזון, לדברי הרב"ד, לקושייה הזאת של הרב"ד, יש מקור בתוספות. מקור בתוספות. עכשיו, כמו שאתם יודעים, התוספות זה לא חכם אחד, זה הרבה חכמים. זה עיבוד של קושיות ולימוד של הגמרא של חכמים רבים מקרב חכמי אשכנז. ולכן בתוספות לפעמים אפשר למצוא דעות שונות. ממשיך פה הרב ואומר, גם מצאתי בתוספות גם סברת הרמב״ם זיכרונו לברכה,
שבמות שם הקשה רבי שמואל מעניו לרי בעל התוספות, זיכרונו לברכה. אז יש שם קושייה בתוספות בין רבי שמקשה רבי שמואל מעניו לרי בעל התוספות, זיכרונו לברכה. ואחי כאמר רבי יוחנן כרבי יוסי דסדר עולם, דקדושה ראשונה לא קדשה לעתיד לבוא. ובזכין כאמר הש"ס לרבי יוחנן דקדושה דקדשה לעתיד לבוא, שאמר המעלה בזמן הזה חייב. אז אם ככה, מה ידעת רבי יוחנן? במקום אחד, מה הקושיה שלו? הוא אומר, יש לנו שתי מסכתות בגמרא, מסכת יבמות ומסכת זבחים. במסכת זבחים אנחנו לומדים שרבי יוחנן אמר כרבי יוסי דסדר עולם, שכן קדשה לעתיד לבוא. ובזבחים אנחנו מוצאים כביכול ההפך, שלא קדשה לעתיד לבוא. איך זה יכול להיות? אז מה התשובה שלו? אז מה התשובה של רבי? והשיב רי. אז רי בא לתוספות, השיב לו. פשוט מה? מדובר פה על שתי קטגוריות הלכתיות שונות. זה למעשרות, ודאי לא קדשה ארץ לעתיד לבוא. אבל קדושת ירושלים והבית קדשה, שקדושת מחיצות קיימה כל שעה מאשר לאו חומה. אין אמי, קדושת ירושלים משום דקרי נחלה אין לה הפסק. אז מה אומר לו רי בעל התוספות? הוא אומר, לא, זה שני דברים שונים. למעשרות לא קדשה, קדושת ירושלים קדשה. והוא מביא לו שני טעמים בעניין של קדושת ירושלים. טעמים שדרך אגב הם לא אותם טעמים שהרמב״ם מביא. הוא אומר, דנחלה אין לה הפסק. וגם שקדושת מחיצות קיימה כל שעה מאשר לאו חומה. אוקיי? זאת אומרת, הוא מביא לו שני טעמים. בכל מקרה, יש פה דעה בתוספות שמפרידה באמת בין קדושת הארץ ובין קדושת ירושלים, קדושת בית המקדש. דרך אגב, אמרנו כמה פעמים שהמילים ירושלים והמקדש בהלכה משמשות לחילופים. יש הרבה מקומות שבהם ירושלים נקראת, שהמקדש נקרא ירושלים, וירושלים נקראת המקדש, צריך לדעת מה זה מה. זה גם עניין מאוד מאוד עדין. לפעמים זה אותו דבר, לפעמים זה וכו', אבל לא משנה. הנה מי, משום דכתיב, זאת מלוכתי עדי עד. נותן עוד טעם מבעל התוספות. גם לא אותה טעם שנותן הרמב״ם, לומד מפסוקים. זאת מלוכתי עדי עד. עכשיו הרב אמר בתחילת הלימוד, באופן כללי בנוגע ללימוד מפסוקים. לימוד מפסוקים איננו הוכחה. לימוד מפסוקים איננו הוכחה ניצחת לסברה או לדעה מסוימת. זה רק סייעתא. אבל זה לא, אי אפשר להגיד שלימוד מפסוקים מהווה הוכחה. שאוקיי, פה רי בעל התוספות אומר, זאת מלוכתי עדי עד, אז זהו, ירושלים קדושה. זה הכריע ופסק את ההלכה לצד מי שאומר שקדשה לשתה וקדשה לעתידו. אבל הוא מביא פסוקים. הוא אומר פה הרב ירושלים, זה ממש כסברת הרמב״ם זיכרונו לברכה. אם לא מטעמיה, הרמב״ם מביא טעמים אחרים, ושמעותי את מקדשכם וכו'. אבל אמרנו שהטעמים לא כל כך, הם לא כל כך עיקר ולב העניין פה, כי כל צדיק מביא כרגילם פסוקים כאלה ואחרים ומקורות כאלה ואחרים ללימוד סברתו. אבל מי שרוצה באמת להבין את מקור הדעה של צדיק כזה או אחר, צריך לרדת לשורש הדברים. לשורש הדברים, כי, ובסופו של דבר להבין את המקור שממנו הדברים מגיעים, ולא להסתמך על הלימוד הזה של הפסוקים, שזה רק סייעתא. רק סייעת על הדבר. בכל מקרה, ונראה לכאורה שיש בזה מחלוקת בין רבנו תם ורי זכרונו לברכה. אז עכשיו כרגיל הרב יורד לכל הרזולוציות, הוא מביא את כל המקורות ואז יורד בכל אחד מהמקורות לרזולוציות הקטנות ביותר בשביל, לא הקטנות ביותר פה זה רזולוציות, זה עניינים ענקיים, זה מחלוקת בין התוספות, אבל בכל אחד מהשטחים הוא יורד ומברר את כל השורשים מה בדיוק קורה בהם. כאן אומר לנו הרב שבמסגרת התוספות נראה לכאורה שבתוך התוספות עצמם יש מחלוקת, המחלוקת הזאת, המחלוקת בין הרב"ד לרמב"ם, שלכאורה נראה שרבנו תם אומר כמו הרב"ד ורי בעל התוספות אומר כמו הרמב"ם, ונראה לכאורה, כן, לאור
שני המקורות האלה בתוספות שהביא, עכשיו אחד עכשיו השני בשידור הקודם, לסמך לדעת הרב"ג, נראה לכאורה שיש בזה מחלוקת בין רבנו תם ורי, זיכרונו לברכה, שדעת רבנו תם כדעת הרב"ג, ודעת רי כדעת הרב"ג, זיכרונו לברכה, אם לא מתאמן, אבל לרי יש טעמים אחרים, הוא מביא שלושה פסוקים אחרים, שהם לא אותם פסוקים כמו רב"ג. אמנם, באמת, אין כוונת הרי זיכרונו לברכה לחזק שיטת קדשה לעתיד לבוא במקדש ומחיצות, רק לתרץ סתירת רבי יוחנן שיכולים לומר סברה כזאת. אז אומר הרב ילשנזון, רגע רגע רגע, זהירות, לא בטוח שרבנו תם ורי חולקים אחד על השני. למה? כי צריך לזכור שרי רק מתרץ קושייה של רבי שמואל מעניו, והקושייה הזאת היא קושייה לשיטת רבי יוחנן, אבל עדיין לא בטוח שרי בעצמו סבור כשיטה הזאת. זאת אומרת, יכול להיות שהוא יבוא ויגיד, אני רק מבאר את דברי רבי יוחנן, אבל אני לא מחזיק בשיטה הזאת, מבאר דעה מסוימת בגמרא. זה עדיין לא אומר שזה בהכרח דעתו. הבנתם? זאת אומרת, זה לא זה שהוא מבאר את שיטת רבי יוחנן, עדיין לא אומר שהוא סבור כמותו. יכול להיות שהוא סבור ואין מחלוקת בתוכתו. והוא כן סבור כשיטת רבנו תם. אך לא, כן, אז הוא אומר, הנה, זה מה שמביא הרב ישלון, אז רגע, רגע, רגע. אמנם באמת אין כוונת הרי זיכרונו לברכה לחזק שיטת קדשה לעתיד לבוא במקדש ומחיצות, רק לתרץ סתירת רבי יוחנן, שיכולים לומר סברה כזאת, אך לא לדינה, אבל לא, הוא לא בכך סבור ככה, לדינה, שזה הדין. אוקיי, אז עכשיו אפשר להגיד, טוב, אתה יכול להגיד ככה, ואפשר להגיד ככה, וכל דברים, הרבה דברים אפשר להגיד אולי, אולי, אולי. צריך להביא לזה הוכחה. אז הרב מביא פה את ההוכחה הבאה. בתוספות זבחים סמך א' עמוד א', כתבו התוספות סברה לכאן ולכאן, לתרץ הסתירות על דרך זילחה כמתחילה, וזילחה כמתחילה, ולא על ההלכה אין שם. אז הרב אומר לנו, הנה, יש לנו דוגמה במסכת זבחים, שזה סגנון של התוספות. התוספות הרבה פעמים מביאים ומבארים ואומרים, זו דעת הרב הזה וזו דעת הרב הזה, ואנחנו לא סבורים ככה. ובאמת, קושיית רבי שמואל מעניו איננה קושייה כלל. אז מה אומר לנו הרב ראשון? זה אומר, המקור של התוספות זה מתחיל בקושייה של רבי שמואל מעניו. ורבי ריב בעל התוספות נותן לו כמה תירוצים. פסוק כזה, פסוק אחר וכו'. כבר אמרנו שלפעמים כשגדולי ישראל מביאים פסוקים, הם נמנעים אפילו, אפשר להגיד, מנתינת התשובה המלאה. לא תמיד. יש מצבים כאלה. עכשיו פה אומר הרב ישנזון שבאמת אפשר לתת תשובה הולמת לקושייה הזאת בלי צורך להידרש לפסוקים, אלא פשוט לתת את התשובה ההלכתית. מה תשובת הרב ישנזון? מדהים, שהרב ישנזון מתרץ קושיות של בעלי התוספות. זה די מדהים. מה הוא אומר? הוא אומר כך, מה הייתה הרי הקושייה? הקושייה הייתה שרבי יוחנן יש לו שני לשונות שונים בעניין של קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא. אז מביא פה הרב ישנזון ואומר ככה, דה רבי יוחנן אליבא דה רבי יוסי בסדר עולם, איתלה דקדושת עזרא לא ביטלה. אם כן, במעלה בזמן הזה, שאחר קדושת עזרא מדבר, יכול רבי יוחנן לומר דה לא ביטלה. הרי שהרי זיכרונו לברכה לא היה חפץ לענות, רגע שנייה, בוא נראה מה התירוץ. בוא נראה, תירוץ לא כל כך ברור, בוא נראה מה כתוב פה. באמת קושיית רבי שמואל מעניו איננה קושייה כלל, דהא רבי יוחנן אליבא דרבי יוסי בסדר עולם. איתלי. בקדושת עזרא לא ביטלה. אם כן, והמעלה בזמן הזה שאחר קדושת עזרא מדבר, יכול רבי יוחנן לומר, זה לא בטלן.
אז כנראה שהוא מפריד בין קדושת שלמה לקדושת עזרא. זה העניין, וקדושת עזרא עדיין חלה גם לשניהם, גם לרבי יוחנן וגם לרבי יוסי בסדר עולם, שאפילו שם הוא מסכים עם זה. אז לעניין ההעלאה בזמן הזה, הם שניהם מסכימים שהוא חיה. זה כנראה העניין. אוקיי, בכל מקרה יש פה איזה יישוב של הקושייה, אבל אלא שהרי זיכרונו לברכה לא היה חפץ לענות לו תירוץ זה. אז הנה אנחנו רואים למה הוא דחה אותו בפסוקים ונתן לו כל מיני פסוקים כאלה, זאת מנוחתי עד עד, וירושלים כאן נחלה אין לה הפסק וכולי וכולי, כל מיני דברים כאלה, למה הוא לא אמר לו את זה ישירות? אז מביא לנו פה הרב ראשון וככה, שרי זכרונו לברכה לא היה חפץ לענות לו תירוץ זה, מפני לשון הסוגיה קדושה ראשונה, והוא סובר באמת כסברת הרבת זכרונו לברכה, שקדושת עזרא רק לעניין קדושת הארץ קדשה, לדעת רבי יוסי לעתיד לבוא. אבל עזרא לא יקדש את המקדש לעתיד לבוא, אשר יבוא תקלה. וצריך לבוא אחרי כן קדושה אחרת עולמית, בכבוד השם לעולם. זאת אומרת, מה אומר לנו הרב ראשון זון? למה הוא נתן פה את הפסוקים האלה? כי הוא לא רצה להוסיף חיזוק. הוא לא רצה להוסיף חיזוק לדעת רבי יוחנן. הוא לא רצה להוסיף חיזוק לדעת רבי יוחנן, שאמר שקדושת עזרא קדשה לעתיד לבוא. כי הוא סבר בכלל שהוא לא קידשה לעתיד לבוא. ולכן הוא דחה אותו בפסוקים. זאת אומרת, לא רק שזה לא סברתו של רי בעל התוספות, אלא רי בעל התוספות סובר כרבנותה וסובר כרבה, שבכלל עזרא לא קידש לעתיד לבוא, מטעם אידיאולוגי. ולכן הוא לא רצה לתת לזה תוקף. מדהים. רק למען דאמר קדושה ראשונה ששלמה קידשה לעתיד לבוא, אם כן, לא נכפית לשלמה שיקדש בקדושה שיעמיד גם אחר החורבן, אם כן הקדושה הזאת עומדת גם אתה. ויש סברה לומר שלא עשו זאת רק בקדושה המקדשה, אבל למען דאמר לא קידשה לעתיד לבוא, אם כן שלמה לא חפץ לקדש המקדש לאחר חורבנו, מדוע יעשה עזרה זאת? ואת הסברה ממש בהפך, ואז הסברה ממש בהפך כסברת הרבה, זיכרונו לברכה. אז אומר לנו פה, הרב ראשון זון, לא רק שדעת הרי בעל התוספות היא לא כדעת רבי יוחנן, הוא ממש סובר כרבד. בכל מקרה, זה בירור פה בעניין התוספות, שלכאורה יש תוספות שתומכים ברמב"ם, והרב ראשון זון מבאר שזה לא כך, או לפחות אומר שזה לא בהכרח, אלא שבכל הלשונות של התוספות תומכות ברמב"ם. בכל מקרה, בעיקר שהסברות המחלקות בין קדושת הארץ לקדושת המקדש, אין בהם כוח להפריע את ההלכה לא לכאן ולא לכאן. זה מסכם לנו פה הרב כל העניינים האלה, הסברות המחלקות בין קדושת הארץ לקדושת המקדש, אין בהם כוח להפריע את ההלכה לא לכאן ולא לכאן. זאת אומרת, גם אם מתעסקים בעניין המטה הלכתי הזה, כן? החוצה סוגיות הזה לגבי מערך הגומלין בין קדושת ארץ ישראל לקדושת המקדש, עדיין מבחינת ההלכה עצמה זה לא מפריע לכאן ולכאן. זה כמו מה שאומרים עיסוק תיאורטי, כן? אבל העיסוק התיאורטי לא מפריע את הפרקטיקה לכאן או לכאן. למה? שלמען דאמר קדושת המקדש קדשה לעתיד לבוא. יש סברה הנוטה שבקדושת הארץ יכול לסבור לא קדשה. ומען דאמר בקדושת המקדש לא קדשה לעתיד לבוא, יש סברה הנוטה שבקדושת הארץ יכול לסבור קדשה. שאינם תלויים זה בזה. והעיקר הוא לעמוד את יסוד ההלכה, כי איזו מען דאמר הוא מן הסוגיה. אשר הסוגיות של מעשר שני, אם אין מקדש ירקבו, זה מה שמביא הרבד, מורים שלא קידשה עלינו לפסוק הלכה כן. סליחה, מורים שלא קידשה, עלינו לפסוק הלכה כן. זאת אומרת, שאומר פה הרב ראשון זון, שמאחר והרבד, אפשר להגיד היחיד, שהביא מקור שמכריע את ההלכה, מראה ש... שמראה שלא קידשה לעתיד לבוא, צריך לפסוק את ההלכה לפי הרבה.
כל השאר מביאים כל מיני דעות לכאן ולכאן, אבל הרבד מביא ממש מקום. ואם נמצא הרעיון שקדושת הארץ קדשה לעתיד לבוא, נאמר שבקדושת הארץ יש יותר סברה שיהיה קדוש בעתיד לבוא, יותר סברה מאשר בירושלים. כי הרבד גם מביא את העניין של ההבדל בין הדברים. בדברי הרמב״ם זיכרון לברכה שפוסק במעשר שני רכבו, ובכל זאת, איתלי בקדושת הארץ לא קדשה, בקדושת ירושלים והמקדש קדשה לעתיד לבוא, הם בלתי מובנים כלל. זאת אומרת, עכשיו, לאור קושיית הרבד, יש פה באמת קושייה משמעותית לגבי כל המבנה של האופן שבו הרמב״ם מתייחס לסוגיות האלה. כי הוא פוסק בשלושה מקומות שונים בצורה שלא לחלוטין ברור איך היא מסתדרת עם הגמרא. אבל דברי הרבד, זיכרונו לברכה, הם הדברים ברורים, שלכל מיני אחרינה, לבד מקדושת הארץ, לרבי יוסי בסדר עולם, בטלו לעתיד לבוא. אז זאת אומרת, אומר הרב ירושלים שבאמת, לפי ההיגיון והלימוד והדקדוק הלימודי העיוני פה, דברי הרבד מסתדרים מאוד. הכסף משנה זיכרונו לברכה, אשר משתדל תמיד לתרץ השגות הרבד על הרמב״ם זיכרונו לברכה, משתדל גם פה ליישבם בכל מדע אפשר. כתב בכל זאת, אך הנח מקומות דקטני, אם אין מקדש ירכב, קשו. ואין לומר דעתו דלא כהלכתה, שהרי רבנו פסק הם בפרק ו' מהלכת מלכות מעשר שני, וצריך עיון עד כאן לשונו. אז אומר פה הרב ירושלים, זה דבר מדהים, מי שיסתכל בכסף משנה, רואה שהכסף משנה, בית יוסף, כן? לא מוותר לרבד בשום הזדמנות. הוא עושה כל מה שאפשר בשביל להגן על דברי הרמב״ם. הוא לא, כמעט אף פעם לא מקבל את דברי הרבד. וכאן, במחלוקת המסוימת הזאת, אפילו הכסף משנה נשאר בצריך עיון. ולכן, יש פה עניין מאוד מאוד עמוק על צדקת הרבד בעניין הזה של קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא, ועדיין לא הגענו בכלל להיכנס לעניין כניסה למקום המקדש. כן? תראו איזה הקדמה של לימוד בכלל צריך לעשות בשביל בכלל להתחיל לדבר על מה הדעות בעניין כניסה לבית במקום המקדש להר הבית, לא כמו שעושים הפשטנים, רחמנא ליצלן שאומרים שיש לפי הרמב״ם איסור בדבר, עוד לא הגענו לזה בכלל. אוקיי? אז בעזרת השם אנחנו נמשיך, וכן, דברים חשובים. אז כל טוב, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם, אנחנו במלכי בקודש חלק א', דף ב'. מביא כאן קושיות על דברי הרמב״ם בעניין של קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא, שהרמב״ם חילק בין קדושת ארץ ישראל לקדושת המקדש, והרב אומר שהצדיק עם הרבד. עכשיו אני מזכיר, חשוב מאוד להדגיש, לא כמו שלומדים המון והפשטנים בסוגיה הזאת, הרב עוד לא נכנס להסביר בכלל איך זה מגיע לעניינים, איך והאם בכלל, במה שיטות הרמב״ם והרבד בכניסה לבית המקדש, למקום הר הבית. אלא זה עדיין בעניין קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא. ולמעשה הרב יסביר כאן בהמשך, שגם הרמב״ם וגם הרבד סוברים שמותר להיכנס. ולא כמו שחושבים מעולם. לכן זה מאוד מאוד חשוב שאנשים לא ישמעו בהקלטות רבד, רמב״ם, יגידו, אוקיי, אנחנו כבר יודעים הכל הזה, הרמב״ם הוא עושה להיכנס להר הבית, הרבד הוא מתיר, ואין מה לחדש לנו. אז חבר'ה, מי שחושב ככה פשוט לא יודע שום דבר. בכל מקרה, וכמו כן דברי הרמב״ם זיכרונו לברכה תמוהים בעניין זה. ומה שכתב בפרק י"ב, מלכות שמיטין הלכת אתבר, עיר שהייתה מוקפת חומה בימי יהושע בן נון, אף על פי שאינה מוקפת עתה, הרי היא כמוקפת. וכיוון שגלו בחורבן ראשון, בטלה קדושת ערי חומה שהיה בימי יהושע. אז הרב אומר, הוא סותר, הרמב״ם בעצמו סותר את עצמו ממה שאומר בסוגיות שלנו. סותר את עצמו מנהו בי. וסותר הסוגיה דמגילה שהבנו, שבסוגיה דמגילה מסיק שמאן דאמר קדושה ראשונה קדשה לשתה וקדשה לעתיד לבוא,
הוא רבי אלעזר ברבי יוסי, שדורש אשר לאו חומה שהיה לו קודם, אף על פי שאין לו עכשיו. אם כן, כשכתב הרמב״ם, אף על פי שאינה מוקפת עתה, אם כן דעתו כרבי אלעזר ברבי יוסי, הוא מסיק שקדושת יהושע בהר חומה לא קדשה לעתיד לבוא, אז הוא אומר, איך זה יכול להיות? הרמב״ם כביכול לא קונסיסטנטי, הוא לא עקבי, כי לכאורה שיטתו היא שיטת רבי אלעזר ברבי יוסי, הרמב״ם צריך לבסס את עצמו על איזשהו שורש בגמרא, אבל כאן הוא אומר הפוך ממנו. וכבר השיגו הרבה זיכרונו שם, זיכרונו לברכה, גם שם, והכסף מישנה, זיכרונו לברכה, בהשתדלו לתרץ כל ההשגה שם, מסיק, אבל יש לתמוע על רבנו, שפסק אם אדמה לא קדשה לעתיד לבוא, ופסק דיר שהייתה מוקפת חומה ממות יהושע, אפילו בזמן שאינה מוקפת, הרי היא כמוקפת, ואנו כרבי אלעזר ברבי יוסי, דדריש אשר עליו חומה וכולי. ומשום דדריש אחר, מוכח בגמרא דסבר קדשה לעתיד לבוא. והרי זה כמזקה שטרה לבית ראי. אז אפילו הכסף משנה תומה על זה, כמו שאמרנו בשידור הקודם, שגם אפילו בסוגיה שלנו, הכסף משנה נוטה להבין שיש ממש בקושיית הרבד, והוא אומר צריך עיון שם. וזה בניגוד, בדרך כלל, כל עוד שאין לכסף משנה איזו תשובה, משמעותית לתת, הוא לא אומר צריך עיון לדברי הרבד. ויש לומר, אז הרב ירשנזון פה מסביר את העניין, דרבנו פסק כרבי אלעזר ברבי יוסי, משום זה בפרק כמה דמגילה, עלי ג' מטיב לרבי יהושע בן לוי מדרבי אלעזר ברבי יוסי. אילמה הלכתה כבתי, וכי היכי דלא תקשה הלכתה הלכתה, איקה לממר אפשר דלא פליג רבי אלעזר ברבי יוסי, עמד דאמר לא קדשה לעתיד לבוא. אז אומר, הרב ירשנזון פה יוצא לעזרת הרמב״ם, הוא מסביר בשביל שלא תהיה כי בכל הלכה, קושייה מהלכה אחת להלכה אחרת במשנה תורה, יכול להיות שלרמב״ם היה איזה פירוש בשיטת רבי אלעזר ברבי יוסי. הוא אמר שהוא לא ממש חלק על מי שאמר לא קדשה לעתידו. והכי כי אמר, וככה הייתה שיטת רבי אלעזר ברבי יוסי, אף על פי שאין לו עכשיו וכו', קודם שגלו בחורבן ראשון דווקא כאן. וכי משני גמרא תראי תנאי אליבא דרבי ישמעאל ולא באי לשמיעי, האי רבי אלעזר ברבי יוסי הוא סבר דאיקא לפירושי מילתא כי דאמינא דלא פליג אמן דאמר לא קדשה לעתיד לבוא. וכיוון דסתם גמרא בפרק כמה דמגילה, דסתם גמרא בפרק כמה דמגילה מטיב מיני נקטינן כבתי וגם נדלו לפלג, אם עד כמה נדלו קדשה לעתיד לבוא, עד כאן לשם. קשה מאוד להבין מה הוא אומר כאן, אבל נראה שהוא בא לתרץ על איזה בסיס הרמב״ם כביכול פסק בשני מקומות שונים, כי הדעה שונה, כביכול במקום אחד פסק על פי רבי אלעזר ברבי יוסי, ובמקום אחר חולק עליו. הרב ירשנזון נותן פה איזשהו תירוץ על הדבר הזה, אבל זה קצת קשה להבין מה התירוץ הזה אומר, כי הוא לא מרחיב כל כך. ואם זה מתרץ מעט את הדוחק של סתירת דבריו בהלכות שמיטין, אבל לא יתרץ מה שהוא פוסק פה, בקדושה, אז בכל מקרה, הוא בא לתרץ את העניין הזה, הרב ירשנזון מאיפה הוא יצא לרמב״ם החלוקה, הרעיון הזה שהוא מפרש שם לפי רבי אלעזר ברבי יוסי במקום אחר כביכול חולק עליו. הוא אומר שהייתה לו איזו שיטה בהבנת דברי רבי אלעזר ברבי יוסי, אבל בכל מקרה. ואם זה מתרץ מעט את הדוחק של סתירת דברה בהלכות שמיטין, אז רבי יוסי אומר אפשר אולי קצת לתרץ את זה. אבל לא יתרץ מה שהוא פוסק פה בסוגיה שלנו. בקדושת המקדש בירושלים קדשה לעתיד לבוא. אחרי שכל הקיום לדעה הזו בסוגיה הוא מדברי רבי אלעזר ברבי יוסי הלב, והוא בעצמו אמר שאין ממנה ראייה. אם כן, לא רבי אלעזר ברבי יוסי ולא רבי ישמעאל ברבי יוסי התלו דקדשה לעתיד לבוא. וגם הסוגיה דמעשר שני רכבו בסוגיה דסנדין קי"ג עמוד ב' ובא במציאה נ"ג עמוד ב',
כגון דנפלו מחיצות כולן, איתלו דקדושה ראשונה של ירושלים, המקדש לא קדשו לעתיד לבוא. ומדוע פסק הוא זכרונה לברכה דקדשה לעתיד לבוא? זאת אומרת, באמת הקושייה של הרמב״ם היא קושייה רצינית מאוד על הרמב״ם. הקושייה של הרב"ד היא קושייה רצינית מאוד על הרמב״ם. הוא מחלק כנראה בין קדושת ערי חומה לקדושת מקדש וירושלים. זאת אומרת, מבין לנו פה הרב יש לנו חידוש גדול מאוד, שלא רק שהרמב״ם מחלק בין קדושת ירושלים לקדושת ארץ ישראל, הוא גם עושה חלוקה בין קדושת ירושלים לקדושת שאר ערי חומה. זאת אומרת, יש לו שלוש קטגוריות בחלוקה הזאת שקדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא. ואומר לנו הרב יש לזה מה שהגמרא לא מחלק בזה, זו חלוקה שהיא שיטת הרמב״ם, וזה דבר ייחודי לרמב״ם. ואומר הרב יש לזה שאין לנו סימן בגמרא שיש חלוקה בזה, שהרי מביאה ראיה מאחת על השנית, ואין לנו רשות לחלק חילוקים נגד סברת הגמרא, אשר לא חפצה בחילוקים אלו. וזה בכלל אומרם כשם שאסור להתיר את האסור, כך אסור לאסור את המותר. כי הנה אנחנו רואים שהגמרא כן דנה והקישה מערי חומה לירושלים. והרמב״ם עושה בזה חלוקה שלא קיימת בגמרא, לא רק שהיא לא קיימת בגמרא, אלא שהיא לא תואמת כל כך את הסוגיות. אשר זה לא היו צריכים לאמור הדבר האסור והמותר המפורש בתורה שבכתב ובעל פה, שהוא בכלל בל תוסיף ובל תגרע. אז מה זה לאסור את המותר ולהתיר את האסור? רק על הסברות והחילוקים הדקים כיוונו, שאין לנו לחלק חילוקים בסברות, אשר בעלי התלמוד לא סוברים כן, לא להיתר ולא לאיסור. בקיצור, לכאורה, תראו איזה מלאכת מחשבת, בהתחלה היה נראה שהרב אומר שיש צידוק מאוד רציונלי, מאוד, מאוד הגיוני לשיטת הרמב״ם, הוא הביא באמת את הסוגיות על פניו, ולאט לאט הוא מראה לנו שהקושייה של הרמב״ם היא קושייה רצינית מאוד, שהקושייה של הרב"ד היא קושייה רצינית מאוד. בכל מקרה, יישר כוח חברים בכתוב לכולם.